ערב טוב לכולם. ביקשו ממני לדבר על הנושא של על כל פשעים תכסה אהבה. זאת הייתה הבקשה. שומעים אותי? בעזרת נשים שומעים אותי? קודם כל נדבר, נחשוב ביחד מה זאת אהבה, שהיא למעשה המטרה של כל היהדות. כל היהדות המסועפת הזאת, המטרה שלה היא אהבה. גם המקום הזה שאנחנו נמצאים בו, מערת אליהו הנביא, למה זה בכלל נרשם בהיסטוריה? כאן היה תרחיש, מאבק הזה, בין אליהו הנביא לבין כמה מאות נביאים, עובדי עבודה זרה. את צריך להבין שהמאבק הוא מאבק על אהבה. ההגדרה של אהבה בוויקיפדיה זה הרגשים חיוביים לגבי הזולת, החלטות והרגשי חשיבות חיוביים כלפי הזולת. ככל שחשיבותו של הזולת עולה, כך ההרגשים וההחלטות החיוביות לגביו עולות. האהבה מתבטאת גם ברצון להתחבר עם הזולת, להתאחד איתו. לא מדובר על איחוד גופני רק, אלא על איחוד של נשמות, שהוא הרבה יותר משמעותי. אהבה גם אומרת תענוג גדול בחיבור עם הזולת, תענוג גדול לשרת את הזולת. וזאת המטרה של כל היהדות. זאת אומרת, כל היהדות הגדולה הזאת, עם כל ההיסטוריה שלה, עם כל המצוות, זה רק בעניין של לבנות באדם אהבה. בשביל זה נתנו לנו את השבת, בשביל זה נתנו לנו את התפילין ואת כל הדברים. המטרה היא להוציא את האדם מהאגואיסטיות שלו, לעשות פלא, נס. הפלא הוא לקחת חיה ולהפוך אותה לאדם. זה פלא גדול מאוד. גם הסיפור הזה, כפי שאמרתי, עם אליהו הנביא, כאן בהר הכרמל, הוויכוח היה ויכוח על אהבה. אנחנו מגדירים אותם כעובדי עבודה זרה, נביאי הבעל. מה זה עבודה זרה? לפי ההגדרות של הזוהר הקדוש, בעל הסולם גם כותב את זה באחד מהכתבים שלו, לא ייתכן לומר על אבותינו שהיו עובדי עץ ואבן אידיוטים. אלא מה? הוויכוח הוא על נושא אחד בלבד. ההבדל בין הקדושה לבין הטומאה, הוא שהקדושה דוגלת באהבה קיצונית שהיא מסומלת בפסוק לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרוע. אהבה נבחנת אם אדם מסוגל ללכת במדבר. קודם כל נתחיל בזוגיות.
אחר כך אפשר לעבור לעוד ועוד סוגי אהבות. אבל העניין הפשוט של זוגיות, המבחן הוא, האם אני באמת אוהב את אשתי, או שאני אוהב את עצמי, ואני רק משתמש בה לכל הצרכים שלי, ומשחק איזה משחק של אהבה תיאטרלי כלפיה. זה נבחן אם אני מסוגל ללכת במדבר אחריה או לא, ולהפך. הוויכוח בין אליהו לנביאי הבעל הוא הוויכוח על זה. בגדול, כל הצורות השונות של עבודה זרה, זה בעניין שרוצים לעבוד את האלוקים, מבינים שיש כוח שברא את היקום הזה, רצוננו לראות את מלכנו. זאת אומרת, זה הרי דבר ברור. אני נכנסתי לפני כמה ימים לחבר שלי הביתה וראיתי על השולחן דף. הסתכלתי על הדף, בדף היה כתוב שיר מדהים, משהו יפה מאוד. קראתי אותו, התפעלתי, ואז שאלתי את בעל הבית, תגיד מי כתב את השיר הזה? אז הוא אמר לי, אף אחד לא כתב אותו, פשוט נשפחה פה דיו, וזה הסתדר ככה על הדף במקרה. יכול להיות כזה דבר? רק משוגע יחשוב כזה דבר. אז זה ברור שכל הבריאה המסועפת והמדהימה הזאת נוצרה אחד לאחד על ידי כוח אלוקי שהוא אחראי על כל היקום, והוא מעורב בו 24/7, מעורב בו לחלוטין. אז כל הסוגים השונים של עבודה זרה שמוזכרים בתנ"ך בגדול, זה עניין של רצוננו לראות את מלכנו. אנחנו רוצים לראות את האנרגיה האלוקית הזאת ולהתחבר איתה. אנחנו לא רוצים ללכת במדבר. זה מוגדר כעבודה זרה. למה? למה? אומר הרמב״ם בפרק עשירי מהלכות תשובה, כיצד היא האהבה הראויה? שיואב את השם אהבה גדולה, יתרה, עזה מאוד, עד שתהיה נפשו קשורה באהבת השם. ונמצא שוגה, חושב, נעול על המציאות האלוקית הזאת תמיד. כאדם שחולה חולי אהבה, מאוהב, אדם שמאוהב לחלוטין, שאין דעתו פנויה מאהבת אותה אישה, והוא שוגה בתמיד, בין בשבטו, בין בקומו, בין בשעה שהוא אוכל ושותה. יתר מזה תהיה אהבת השם בלב אוהביו, שוגים בתמיד, מאוהבים, פשוט מאוהבים. והוא ששלמה אמר דרך משל, כי חולת אהבה אני, פשוט. וכל שיר השירים משל הוא לעניין הזה. אז האמת היא שאני לגמרי מבין
את כל העובדי עבודה זרה, אני לא בטוח שאני אחר. כי אם אתה מאוהב באישה, אז אתה רוצה להיות איתה. אתה רוצה לחבק אותה, אתה רוצה להיות איתה, אתה רוצה לראות אותה. אתה לא רוצה להיפרד ממנה אף פעם. זה הדבר הנורמלי. אז מה שמוגדר כעבודה זרה, זה למעשה הנורמלי. אנחנו אנשים שמאוהבים בבורא עולם, לא רוצים להיפרד ממנה. אנחנו רוצים להיות איתו תמיד, אנחנו רוצים לראות אותו. רצוננו לראות את מלכנו. אני מבין אותם לגמרי. זה הדבר הטבעי, זה הדבר המתבקש. מה פתאום, אם אתה אוהב אישה, למה לענות את עצמך ולענות אותה, ולהיפרד, ומה, מי צריך את כל הדבר הזה? לכתך אחריי במדבר, למה אני צריך ללכת במדבר? בוא נלך ביחד, אם היא תלך איתי במדבר, אז בסדר. אבל ללכת לבד במדבר? בקיצור, אז אני שייך לעובדי עבודה זרה. כי זה, אני מבין את זה לגמרי. אז למה באמת היהדות מתנגדת לזה? למה היא קוראת לדבר הזה עבודה זרה? מה זה זרה? מה עבודה זרה פה? גם לגבי נדב ואביהו זה אותו סיפור. כתוב בהקריבם אש זרה. מדובר על אנשים גדולים מאוד, גבוהים מאוד, מחוברים עם האנרגיה האלוקית, עם אור אינסוף, מאוהבים בו, לא רוצים להיפרד ממנו, וקוראים לזה זרה. למה זה זרה? התשובה היא, בגלל שהאדם הוא חתיכת חיה, לא יותר. המהות שלנו היא רצון לקבל הנאה ותענוג, כמו כל החיות. עכשיו, ברור שהאינטרס האגואיסטי של כל אחד, זה להיות ניזון מהאור העליון כל הזמן, בלי הפסקה, כמו פרפרים שדבוקים לפלורסנט. זה האינטרס האגואיסטי. זה לא אהבה. זה אהבה עצמית. זה לא אהבת הזולת. לכן היהדות קוראת לדבר הזה עבודה זרה. זה הוויכוח שהיה בין אליהו לבין נביאי הבעל. המושג בעל זה שאני רוצה לתפוס בעלות על הדבר הזה. והיהדות גורסת בדיוק את ההפך. אהבה, היהדות גורסת אהבה. ואהבת לרעך כמוך. זה המטרה של כל היהדות. כל הסעיפים השונים של היהדות זה רק לקחת את החיה האגואיסטית הזאת ולהפוך אותה לגמרי. אז לכן היהדות גורסת לכתך אחריי במדבר. זה מבחן אם אתה אוהב או לא אוהב. מה זה מדבר? ימין ושמאל, רק חול וחול. זה מדבר. זאת אומרת, זה נבחן אם אני אוהב את אשתי, אם אני מוכן ללכת אחריה במדבר. במצבים לא קלים, במצבים קשים, במצבים שחורים וכו' וכו'. כיוון שבורא העולם רוצה להביא אותנו לאהבה, והאהבה זה דבר שצריך להיבחן יום יום.
אז כיוון שאנחנו פה במערת אליהו הנביא, הסברתי שזה הוויכוח בין נביאי הקדושה לבין נביאי הבעל. זה לא כמו שהוא מובא בתנך כפשוטו, שכאילו אלה משתחווים לעצים ואבנים ואלה לבורא. זה סיפור בשביל גנון, אבל זה לא האמת. זה בשביל גן ילדים, אבל זה לא האמת. אומר הזוהר הקדוש בכמה מקומות, טיפח רוחו של מי שמסביר את התנך כפשוטו. טיפח רוחו. מדוע? לוקחים את הסיפורים האלה, וכמו שסיפרו לנו אותם בגנון, משאירים אותם עד גיל 80. וזאת פשיטת רגל עצומה לכל העם האינטלקטואלי הזה, שאפילו רבנים, רבני ערים, רבנים גדולים, אין להם בראש יותר מאשר הסיפור הילדותי הזה. לזה קוראים גלות, גלות גדולה מאוד. אני רק צריך טיש. לזה קוראים גלות. זה שרבנים וראשי ישיבות מספרים לנו את סיפורי התנך כפשוטם, אז הזוהר, רבי אלעזר, רבי שמעון, פשוט מקללים את האנשים האלה בכללות נמרצות. מדוע? הם עושים מהיהדות ומהתנך כזה קטן. זה ברור שיש שאלות. כן. אתה שואל אם הגלות הזאת נמשכת לאורך זמן או שהיא התחילה אצלהם, זה מה שאתה שואל. הרבנים האלה הם לא בחרו בזה, זה מה שהם קיבלו. וגם הרבנים שמכרו להם, זה נמשך כבר די הרבה דורות הגלות הזאת. כמו שיש גלות גשמית, יש גלות רוחנית, והגלות הרוחנית הנפשית היא זאת הקריטית, היא הגלות הדרמטית. לא נוכל להתפטר מהגלות החיצונית אם לא נשנה את המצב הפנימי. כן. כן. אז אני אחזור על השאלה. אתה שואל, אם רבנים נמצאים ברמה ילדותית מבחינה פנימית,
אז איך אפשר לסמוך עליהם מבחינה חיצונית בעניין של המצוות? בסדר, הבנתי. אני חשבתי שאתה רוצה לשאול שאלה אחרת. השיעור הזה מיועד לדבר על אהבה. אז איך אני מכנה אותם בשם ילדים קטנים? זאת אהבה? ככה אוהבים את עם ישראל? התשובה היא שהאמת חשובה לי. מה אני אעשה? האמת חשובה לי, זה לא אומר שילדים לא צריך לאהוב. ילדים זה שמחה, ילדים, ולכן את צריך לאהוב את כל הילדים, גם ילדים בני 80, מה יש? לא, אני עוד לא עניתי, רגע, חכה, מה, קצת בדיחות, מה יש, אל תהיה רציני. סטיב. אפשר להיכנס, אפשר להיכנס, ברוכים הבאים, ברוכות הבאות. כנסו, יש פה מקום, תעברו לפה, נו. תעברו. התשובה היא כזאת. הזוהר הקדוש אומר, כל דברי חכמים על רזין דאורייתא סידרו. זאת אומרת, כל החכמים שמובאים במשנה ובגמרא, זה אותם חכמים שמובאים בזוהר, זה לא אנשים אחרים. אלא מה? במשנה ובגמרא הם לבשו את הכובע ההלכתי. ובזוהר הם לבשו את הכובע הפנימי. אבל זה אותם אנשים. ושם תשתית ההלכה. במשנה ובגמרא תשתית ההלכה. אומר הזוהר שכל ההלכה סודרה, גם הדברים הגדולים, גם הדברים הקטנים, ההלכה סודרה לפי סודות התורה. הדברים הגדולים ועד פרטי פרטים, הכל מסודר לפי סודות התורה. לכן אנחנו צריכים לדעת שגם בהלכה אין שום דבר קטן. לכל דבר יש משמעות רוחנית נפלאה ודרמטית. אם אתה חוזר בתשובה ואתה שואל אותי עכשיו, האם אני יכול ללכת להתחבר עם רבנים שאין להם קשר לפנימיות התורה, והם יכולים לתת לי את חיצוניות התורה, אבל הם לא מבינים את הדברים שעומדים מאחורי זה, האם אני יכול ללכת להתחבר איתם ברמה החיצונית או לא? התשובה היא שתלוי איזה סוג של נפש אתה. יש אנשים שבאמת הם לא מחפשים הרבה, והמימד החיצוני של היהדות בשלב מסוים כבר נותן להם מילוי ונותן להם חיבור. בסדר, כל אחד לפי מה שהוא. و
ויש אנשים יותר עמוקים. לאנשים עמוקים, אז אחד מהשתיים, או שיעברו אצל הרבנים האלו רק בתור משהו של ביניים, אחר כך ימשיכו הלאה, או שיתחברו ישר לאנשים שהולכים בפנימיות התורה, גם אצלם יכולים לקבל הלכה, אבל שמקבלים אצלם את ההלכה זה משהו אחר לגמרי. אז זה מה שאני ממליץ. אני ממליץ לאנשים שמבינים שהיהדות היא אהבה, והיהדות זה אור נפלא מאוד, אבל אי אפשר להפריד בין החיצוניות לפנימיות. למשל, אני מסתכל עליכם עכשיו, אני מסתכל עליכם, מה אני רואה? אני רואה חיצוניות, מסכות. כל הצורות שלכם, נשים וגברים, זה רק מסכות חיצוניות, גופים. פרצופים כאלה, פרצופים אחרים, זה בכלל לא האדם. זה לא האדם. זה מסכות. מבחינתי, יושבת כאן חבורה של רצונות, של נשמות, ויש עליהם מסכה שנקראת גוף. הבורא רצה שנקיים צורת חיים דואלית של נשמה וגוף, רוחניות וגשמיות. יש לזה סיבות. היה יכול להיטיב לנבראיו ברמה של נשמות בלבד. שמה אנחנו צריכים את כל הגופים האלה, שזה בכלל לא אנחנו, וזה דבר מאוד בעייתי, הגוף הזה. חבילה של צנרת, שכל הזמן צריך לתחזק אותה, וזה בכלל לא האדם, כל הצנרת הזאת. הומוגלובין, אני יודע, כל מיני טריגליצרידים וכל מיני, וזה לא האדם אפילו. האדם זה רצון. רצון לקבל הנאה ותענוג. האדם הוא רצון לקבל הנאה ותענוג. זה האדם. והרצון הזה הוא מתיישב בתוך גוף גשמי, בתוך החבילה של הצנרת הזאת. עורקים, פה, שם. אני תמיד... אני מסתכל על בחורה, בחורה יפהפייה. אבל זה רק האור הזה, מבחוץ, ומה יש בפנים? מה יש בפנים? צנרת שלמה, חדר ניתוח, אני לא יודע איך הרופאים מחזיקים שם. אבל מה היא באמת? נשמה. לא זה ולא זה, נשמה. והתקשורות האמיתיות צריכות להיות בין נשמות ולא בין גופים. הגופים זה רק נלווה. האדם הוא רצון לקבל הנאה ותענוג. והרצון לקבל הזה שאני רוצה ליהנות מהחיים, אז יש את הצורה החייתית, כמו כל החיות והבהמות, רק האדם יותר מתוחכם. אז הוא רוצה, האדם רוצה ליהנות גם מהייטק וממוזיקה ומכל מיני דברים כאלה. אבל בעיקרון הוא רוצה לספק את עצמו. זה האדם
מבחינת הקליפה, מבחינת הסיטרא אחרא שבו. ויש אפשרות של רצון לקבל הנאה ותענוג מנתינה לאחר. יש כאן שתי מסלולים. כמו שהאדם בעצמו בנוי מנשמה וגוף, כך גם החלק הנשמתי שלו הפנימי הוא בנוי משני אפיקים, עולמות של קדושה ועולמות של טומאה. אני רוצה לקבל הנאה ותענוג, אם זה לתועלת עצמי ולספק את עצמי, זה מוגדר כטומאה וזה מוגדר כסיטרא אחרא. אם אני מגיע למעלה שאני רוצה ליהנות מזה שאני נותן לאחרים, שאני משפיע לאחרים, שאני מקדיש את חיי לאחרים, אם מזה אני רוצה ליהנות, זה נקרא קדושה. וזה מטרת כל היהדות, להביא את האדם לאהבה, אהבת אלוקים ואדם. כן, יש בנו את הגולם, כפי שהזוהר קורא לזה. הגולם זה כולם נולדים עם רצון לקבל הנאה ותענוג לתועלת עצמית. ההבדלים הם קוסמטיים. זה אוהב כבוד, הוא אוהב כסף, זה אוהב מוזיקה, זה אוהב טבע, בסדר. אבל הנקודה היא שהכל בשבילי. כל העולם כולו לא נברא אלא בשבילי. עד כדי כך שאם האדם לא משתמש באור האלוקי שבתורה ובמצוות, אז הוא נמצא בתוך מצב תודעתי שהזוהר קורא לו בית אסורים, בית כלא. הוא לא מסוגל בכלל להבחן שיש עוד חיים במציאות חוץ מאשר החיים של עצמו. הוא לא סופר שום דבר חוץ מאשר את עצמו. ומה שהוא מתחכך באישה, ילדים, פרטנרים לעבודה וכולי, זה הכל רק בשביל לחלוב אותם ולהשתמש איתם לתועלת עצמו. האם האדם יכול לראות את נגיע עצמו? הנושא של השיעור הוא על כל פשעים תכסה אהבה. ומצד הטבע אנחנו מאוהבים בעצמנו. ולכן מצד הטבע אנחנו לא מסוגלים לראות פשע אצל עצמנו. על כל פשעים תכסה אהבה. אהבה זה אינטרס. אם אני עומד מול דמות שהיא חשובה, מוערכת, עליונה, גאונית, אז האינטרס שלי הוא להיות צמוד אליה ולא לראות שם שום בעיה. על כל פשעים תכסה אהבה. מצד הטבע זה אני. אני אוהב את עצמי, אני מעריך את עצמי. אדם בריא, יש אנשים שעברו איזה מסכת של סבל ושברו אותם, אז יש להם סוג של שנאה עצמית ושבר עצמי. אבל אני מדבר על מהלך רגיל, לא על אדם שעבר פגיעות. אז אתה שואל,
האם אדם מסוגל לראות את נגעי עצמו? התשובה היא לא. על כל פשעים תכסה אהבה. על זה כתוב ועמך. כולם צדיקים. כולם חושבים את עצמם לצדיקים גדולים. מכאן נובעת האלימות הגדולה שיש במחוזותינו. היות ועמך כולם צדיקים. כל אחד רואה רק את החיובי של עצמו. וכמו שאמרתי, המציאות שמחוץ לי מצד הטבע היא נחשבת לאוויר. אין שום דבר חוץ ממני. אין עוד מלבדי. ומה שאנחנו מתחככים באישה, בתלמידים, בפרטנרים לעבודה וכולי, זה לא בגלל שאנחנו באמת מכירים שיש מישהו חוץ ממני, אלא רק אני קיים, ואני משתמש בכל מה שנמצא מסביבי בכדי לספק את עצמי. אבל שהשני יהיה ערך בפני עצמו ויהיה לו קיום חשוב בפני עצמו, לזה צריך אור אלוקי. האור האלוקי הזה נמצא בתוך התורה, בתוך המצוות. כאשר עוסקים בתורה וכאשר מקיימים מצוות מתוך המטרה והרצון הללו לצאת מאהבה עצמית לאהבת הזולת, מהם המצוות, אתה שואל. שומע סטיב, מהם המצוות, הוא שואל. כן, אני יודע. מצוות, חכמינו הקדושים דיברו על המצוות. מצוות זה מלשון צוותא. המצוות מצוותות אותנו אחד עם השני ואותנו עם הבורא. המטרה של כל המצוות באופן כללי לצרף את הבריות. כך הגדירו את זה חז"ל. מלאכת הצורף. לקחת זהב שיוצא מבטן האדמה והוא מלוכלך ולנקות אותו על ידי תהליכים שונים, חימום וכולי, התחה. לא ניתנו מצוות אלא לצרף בהם את הבריות. אז עכשיו, כמובן שאם אדם מקיים מצוות כי לאחר יד, בלי מחשבה, בלי לימוד, בלי חינוך, אז התועלת היא לא גדולה. זה הופך להיות סוג של מסכת חיצונית, שגרה, הרגל, והשגרה וההרגל לא פועלים. אז אנחנו צריכים לדעת, כתוב כי נר מצווה ותורה אור. המצווה היא נר, התורה היא אור. גם בעולם הגדול אנשים עושים כל מיני פעולות. עושים פעולות. למשל, עושים מסע אופניים לזכר חבר שנפל או חבר שנפטר. אנשים עושים כל מיני פעולות. מה מסע אופניים הזה תורם
לאותו חבר שנפטר? והם חושבים שאם בצוותא הם יעשו איזושהי פעולה, והפעולה הזאת היא תיוחד לזכרו של אותו חבר שנפטר, זו פעולה חיובית. מטעמים, מטעמים. אנחנו רואים בגשמיות, יש הרבה מטעמים. זאת אומרת, המון המון סוגים של אוכל, ובכל סוג יש טעם אחר. אומר לנו הזוהר הקדוש, תדע לך, שבכל מצווה ומצווה יש אור אלוקי אחר. אם בגשמיות שאתה לוקח גבינה מלוכה או גבינה צהובה, אתה מרגיש טעם אחר לגמרי, אז ברוחניות על אחת כמה וכמה. זאת אומרת, הבורא שברא את האדם, וכשאני אומר את המילה הזאת, הבורא ברא את האדם, אני לא מתכוון במימד היסטורי, לפני 6,000 שנה או 6 מיליון שנה, ברא את האדם. ברא את האדם זה כל הזמן. כל הזמן הבורא, האור האלוקי נוכח ומחזיק את המציאות. הבורא הזה הוא שציווה אותנו את המצוות השונות, כאשר התפקיד של כל מצווה זה לפרוט על מיתר אחר בנפש שלנו, ולראות את הכיעור שבאהבה עצמית ואת היופי שבאהבת הזולת. המצוות שבין אדם לחברו, אז כולם מבינים שתפקיד המצוות שבין אדם לחברו זה לחנך את האדם להתחשבות בשני, לחנך את האדם להתחשבות באשתו, לחנך את האישה להתחשבות בבעלה. רק הנקודה היא שזה לא סתם חינוך. חינוך או אילוף עושים גם לחיות. אבל אם אדם ניזון מהאור האלוקי שיש במצווה, אז זה לא רק פעולה. לא רק פעולה שאני מתחשב באשתי, אלא המטרה היא שיעיר בתוכי אור אלוקי, שיעלה אותי מעל האהבה העצמית שלי, וירים בתוכי נוכחות של אהבת הזולת, שזה נקרא נס. הדבר הזה הוא נס. אז מה הם המצוות שאלת? המצוות מצידם הפשוט הם פעולות, אבל בתוך הפעולות האלה יש אור אלוקי. עכשיו אני רוצה להסביר יותר. צריכים לדעת שחוץ מהאדם אין שום דבר. האדם זה הדבר היחיד שישנו.
האדם הזה, כמו שאמרתי, הוא בנוי מבורא ונברא. כשאנחנו אומרים בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, מדברים מתרחישים שנמצאים בתוך האדם. בתוך כל איש ואישה יש בורא ונברא. הבורא זה כוח של אהבה. הבורא זה כוח של נתינה, הענקה, חסד אמיתי. והנברא זה הפוך, כוח של קבלה, רצון לקבל. עכשיו, כשאני מדבר על הבורא, אני מדבר על הבורא הזה שנמצא בתוכי. כשאני מתפלל לבורא, אני מתפלל לבורא הזה שנמצא בתודעה שלי. כשאני מרצה בפניכם, אני מרצה לכם כפי שאתם מופיעים בתודעה שלי. ואתם שומעים אותי כפי שאני מופיע בתודעה שלכם. הכל נמצא בתוך האדם. הנברא הזה, הרצון לקבל הנאה ותענוג הזה, כמו שאמרתי, יש לו שני מסלולים. מסלול אחד של נברא, פשוט גולמי, חייתי, יצרי, רוצה ליהנות מהחיים. מסלול של קדושה, רצון לקבל הנאה ותענוג מנתינה, מהשפעה, מאהבת הזולת. לזה קוראים נשמה. עכשיו, אם הם במלחמה, זה מצב מצוין. הם לא במלחמה כל הזמן. אבל אם הם במלחמה, זה כבר מצב טוב מאוד. אני רוצה להסביר כך. בתוך האדם הזה, במסכה, בלבוש, יש רמח איברים ושסה גידים. מאיפה באים הרמח איברים ושסה גידים? מאיפה זה בא? אז כשלומדים את הזוהר הקדוש ואת כתבי הארי, אז רואים שאין דבר שנעשה במקרה. כל הרמח איברים ושסה גידים הללו הם ענפים גשמיים של מציאויות רוחניות. ואיפה נמצאות המציאות הרוחניות הללו? בתוך התודעה שלנו. הכל נמצא בתוכנו. אפילו הגבות האלו שיש מעל העיניים, הן לא נמצאות כאן במקרה. יש דיונים והסברים רבים בתוך חוכמת הקבלה, מהם הערכים הרוחניים של הגבות. זאת אומרת, יש כאן ממשלת צללים. יש את הממשלה המגולה בפרונט מקדימה, זה הגוף. ידיים, רגליים, גבות, כל האיברים החיצוניים. המנתחים פותחים את הגוף, בפנים יש לב, כל הצנרת וכו'. את הנשמה אי אפשר לראות. כמו שאת האלוקים בעצמו אי אפשר לראות, כי הוא לא מוגבל בחומר ולא בזמן,
ככה גם החלק האלוקי שלי לא מוגבל בחומר ולא בזמן. אנחנו אומרים הנשמה נמצאת בתוך הגוף, אבל היא לא באמת מוגבלת. רק לפי תפיסתנו אנחנו אומרים הנשמה נמצאת בתוך הגוף, אבל היא לא מוגבלת, לא בחומר ולא בזמן. בנשמה הזאת יש את כל התפאורה הזאת שיש בנו, ידיים, רגליים, כל האיברים הפנימיים והחיצוניים, עד הדברים הכי מדוקדקים, עד הצנרות הכי קטנות, עד ה-DNA, כל זה נמצא בתוך הנשמה שלנו, במקרו ובמיקרו, לפרטי פרטים. מתוך הנשמה זה מתגלה החוצה בצורת הענפים הגשמיים, האיברים הגשמיים. ככה שכל הצורה שלנו, נשים, גברים, גוף האישה, גוף הגבר, תכונות האישה, תכונות הגבר, זה נמשך מתוך הנשמה. הבורא נתן לנו רמ"ח מצוות עשה, ושסה מצוות לא תעשה. המצוות הן מקבילות לאיברי הנשמה ואיברי הגוף. אלו הן מערכות מקבילות. אז בזמן שאדם מניח תפילין, ובתפילין יש הרבה מאוד פרטים, כל זה מכוון לגלות מציאות מסוימת בנשמה שלנו, ולהאיר אותה גילוי אלוקות מסוים שצריך לצאת מהתת מודע אל המודע, מה שבדיוק בדיוק מותאם לעניין התפילין. כמו שיש בנו איברים גשמיים חיצוניים ופנימיים, והם נמשכים מתוך כל איברי הנשמה, שהם איברים רוחניים לחלוטין, לא תופסים לא מקום, לא זמן, לא חומר. אותו דבר במצוות גם. התפילין עצמם הם גשמיות. קוביות עם פרשיות בתוכם, זה גשמי. אבל הגשמי הזה, כמו הגוף הגשמי, הגשמי הזה נמשך מתוך הנשמה שלי, מתוך אותו החלק המדויק ששייך למצווה הזאת. נשים לא חייבות בתפילין. למה? נדבר על זה פעם אחרת. אבל יש להם את המצוות שלהם. אותו דבר. אותו הסבר. וכשאני מדבר לאנשים שלא מצויים בזה, אז הם אומרים, מה זה עובדי אלילים? עובדי עבודה זרה פגניים, מנשקי מזוזות. אבל גם המזוזה הזאת שנמצאת בפתח הדלת היא מצווה גשמית, שנמשכת מחלק מסוים שבתוך הנשמה שלי. וכשאני מנשק את המזוזה הזאת, ואני מעביר במוח שלי
בכמה שניות מה כתוב שם בפנים, מה כתוב שם? שם כתוב עניין של אהבה. אז אני מעורר את אותו החלק בנשמה שלי, שהוא מתייחס למצוות המזוזה, ככל שאני עושה את זה בצורה יותר מודעת ויותר פנימית, מתעורר האור האלוקי של החלק המזוזתי שבנשמה שלי, ומאיר, ונותן לי איכות חיים יוצאת מהכלל. זה המצוות. שאלת אותי מה הם המצוות? עניתי, מה הם המצוות? המעשה פלוס הכוונה. זאת אומרת, כמו נתתי את הדוגמה עם הגוף הגשמי. על הגוף הגשמי אנחנו לא נוותר. למרות שפעם נצטרך לוותר עליו באיזה שלב, גם אם לא נרצה. אז הגוף הגשמי הזה, עם האיברים החיצוניים והפנימיים, הוא למעשה שיקוף של הנשמה שלי. באמצעות הגוף, אתה יודע, כמו אקופונקטורה, אני מכניס מחט ברגל למטה, זה פועל בכליות למעלה, או אפילו עוד יותר למעלה, כי זה הכל מרידיאנים, קווי מרידיאנים, מסלולים. בדיוק אותו דבר גם פה. זאת אומרת, יש כאן מרידיאנים שעוברים מהנשמה אל הגוף וחזור, והמצוות משתלבות בתוך כל הדבר הזה. המצוות תפקידם לקשר את אותו החלק המיוחס בנשמה אליהם לאותו החלק שבגוף, בחיצוניות, ולשלב שילוב מדהים שבשפת הקבלה זה נקרא אור וכלי, לשלב שילוב מדהים של חוויית אור אינסוף עם פעולות חיצוניות, זה נקרא שלמות לגבי היצור האנושי. כשאנחנו עוזבים את הגופים אחרי הפטירה שלנו ואנחנו נכנסים לפאזה של חיים שאין שם זמן ולא חומר, אז שם התנאים הם אחרים. אבל כאן, ששמו אותנו כאן ל-70-80 שנה, המטרה היא ליצור חיים אנושיים של אהבה. זאת המטרה. זה כל היהדות. השבת, כן? דרך. מאוד גבוהה, מאוד גבוהה. אני חושב שאם נאסוף את כל ראשי הישיבות והאדמו"רים של הדור הזה, לא נגיע לנביא הבעל. כן. כן. כן, כן. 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 השאלה היא איך הדרך לשם. הדרך היא דם, יזע ודמעות. זה הדרך. כן. זה הדרך. דם, יזע ודמעות.
כן, נכון. זאת אומרת כך, הדרך היא בנויה על התורה והמצוות. כאשר את התורה והמצוות צריך לתרגם אותם לענייני הנשמה שעליהם דיברתי, והעבודה. יש כאן עבודה ויש כאן תוצאות של העבודה. תורה, מצוות, עשה לך רב וקנה לך חבר. זה הדרך. הדרך היא שאדם רציני שרוצה באמת לממש את עצמו, זה המימוש העצמי האמיתי, אז הוא צריך, אי אפשר לעשות את זה לבד, אלא צריכים להתקבץ חבורה של אנשים, עשה לך רב, קנה לך חבר. כלומר, כמו למשל מכורים, מכורים לסמים, לאלכוהול, לפורנוגרפיה, להימורים. אז מה עושים בכל העולם? כן, מתקבצים ביחד, לומדים דברים, משתפים חוויות, מדברים, מתחזקים. איש את רעהו יעזורו ואיש לאחיו יאמר חזק. כולנו מכורים לרצון לקבל האגו, כולנו. מנער ועד זקן, טף ונשים. כל העולם הזה זה פעימות של אגואיזם. העצים, החתולים, בני האדם, הכל. הספסלים והכיסאות, הכל פעימות של אני רוצה לקבל. אני רוצה ליהנות. עכשיו, היהדות רוצה לעשות פה משהו מטאורי, לשנות את כל המציאות האנושית והכללית, הגלובלית. לזה קוראים גאולה, לדבר הזה. צריכים להתקבץ, ללמוד את הדברים, יום-יום, ללמוד אותם יום-יום, ולתרגל אותם. בעזרת רב וחברים, תורה, מצוות, רב וחברים, זה הדרך. יש עוד שאלות? אפשר גם עזרת נשים, אגף נשים, גם לשאול שאלה. המציאות, שומעים? המציאות של המצוות היא בכדי לעשות את המהפך הזה בתוכנו. מדברים הרבה על האלימות בחברה הישראלית. מדברים הרבה על אלימות נגד נשים, אנשים שואלים אותי איך יכול להיות שרבנים, אנשי תורה ומצוות, ראשי ישיבות, אדמו"רים, עושים את המעשים הכי גרועים. גם בכסף, גם בניאוף. התשובה היא מה שאמרתי. זאת אומרת, אם התורה והמצוות הם רק סוג של פולקלור חיצוני, ובפנים אין שום דבר, אז זאת התוצאה. מבחוץ הדבר הזה נראה דתי, מבפנים הוא לא דתי. בעצם
בכדי שבפנים הוא יהיה בעל יראת אלוקים, שהאור האלוקי יהיה נוכח בתודעה שלו, שיעלה מהתת מודע אל המודע. בשביל זה, אז זה לא מספיק לקיים את התורה והמצוות בצורה חיצונית, אלא כמו שאמרתי, צריך ללמוד את הדברים יום יום, לתרגל אותם, לעשות שיעורי בית. כולנו נמצאים עם מציאות של חיה אלימה בתוכנו, ולקחת את החיה הזאת ולהפוך אותה, זה הנס הגדול של היהדות. לנס הזה קוראים יציאת מצרים. עכשיו, אם זה לא נעשה, אז אנחנו מקבלים מודל של אנשים שנראים כדתיים, בעצם זה אחיזת עיניים, הם לא דתיים, זה הכל רק מרוח מבחוץ, ואין שום, העלאה של הנשמה שתהיה נוכחת, ואלה הם התוצאות. האלימות הרבה שיש בחברה היא תוצאה מזה שרוב החברה, וכמעט באופן גורף כל מערכות החינוך, גם החילוניות, גם הדתיות, גם החרדיות, הן מתעסקות רק בחיצוניות האדם ולא בפנימיות האדם. אז אין כאן בעצם שום לימוד של מי הוא האדם באמת. ואין כאן גישה לעורר את החלק האלוקי שבאדם. ממילא נשאר רק חלק החיה שבאדם פעיל. מנסים לאלף אותו על ידי הוראות, חוקים, כנסות, איומים, וכל זה לא יעבוד. זה לא יעבוד. זה לא ייגמר וזה לא יעבוד. עסוקים בסוג של כיבוי שריפות, אבל זה לא יעבוד כל זה. אי אפשר לשים שוטר בכל משפחה, ואי אפשר לשים צבא בכל קרן רחוב, אלא הפתרון שהיהדות נותנת הוא פתרון יסודי, שבכל בתי החינוך למיניהם, בכל הגילאים, ילמדו כמובן בהתאם לרמת הילד ולגיל, מגנון ועד אוניברסיטה. חייבים ללמוד את החוכמה הזאת שנקראת חוכמת הקבלה, פשוט בשביל להציל את המצב קודם כל. אנחנו דיברנו מקודם, שאלו אותי מהם המצוות, הסברתי מהם המצוות. והסברתי איך האדם יכול להרים את איכות החיים שלו בצורה מדהימה על ידי כל הקומפלקס הזה. ועכשיו אני מדבר על הצד המקל. מקודם דיברתי על הגזר, עכשיו אני מדבר על המקל. כי זה ברור שאם יצורי האנושות משאירים את המתווה של החיים כמתווה חייתי בלבד, ולא לומדים את האדם שבתוכם, וממילא לא יודעים לתרגל איך להוציא את האדם מהתת מודע אל המודע,
אז אנחנו רואים את התוצאות. התוצאות הן עגומות ביותר, וזה רק ילך ויהיה יותר ויותר גרוע לדעתי. מדברים בזמנים האחרונים על האלימות בכבישים וכו' וכו'. זה לא משנה אם זה בכבישים, או שזה בבתים, או שזה בקרקסים, זה לא משנה שום דבר. בכל מקום שיש את החיות האלו בצורת אדם, הגמרא אומרת אדם מועד לעולם. מועד, כמו שור מועד. מדוע? זה ברור או שיש שאלות? רצו לשאול פה? כן. אבל מה שאני רואה שהבעיה העיקרית שלנו כשאנחנו עושים זה רוב הבעיות שהבעיה שלנו שאנחנו כל אחד בבחייה עצמית מאוד ששלא עושים את התנועות שאנחנו מפחדים נגיד אנחנו כועסים ונראה לי שצריך לדייק פה משהו עם אהבה עצמית ככל שבן אדם לא אוהב את עצמו פנימי הוא כאילו אוהב את עצמו חיצוני ודואג לעצמו אבל זה גם שבאמת אוהב את עצמו פנימי הוא יהיה גם נדיב הוא יהיה נותן, הוא יהיה משפיע אז אני אחזור על השאלה. נראה לאיה, הילד, סליחה, הילד קמחי, אז נראה לאיילת שהבעיה שלנו היא לא אהבה עצמית אלא שנאה עצמית. מטפלת. אז מה נכון? שנאה עצמית או אהבה עצמית? מה נכון? אנחנו אוהבים את עצמנו או שונאים את עצמנו? ובשביל להבין את זה צריך להבין מה זה עצמנו. מהי העצמיות האמיתית של האדם? אז אני חוזר על מה שדיברנו בהקשר הזה של השאלה שלך. הגוף הוא לא העצמיות שלי. כי מהגוף הזה לא נשאר שום דבר. הוא זמני לחלוטין. ואמרנו שהאדם עצמו הוא רצון. ואת הרצון הזה אנחנו מחלקים לשתיים. רצון לקבל הנאה ותענוג לתועלת עצמי ורצון לקבל הנאה ותענוג מאהבת הזולת. אני, מה ההנאה שלי בחיים? זה שאני יכול לתת ולתמוך ולהעניק ולגרום לשני לחייך ולמלות את החיים של השני באור. חוכמת הקבלה מכנה לזה כך, עולמות של קדושה ועולמות של טומאה. העולמות הם מדרג של מדרגות רוחניות בנפש האדם, הן נמצאות בתוך התת מודע, והן עולות מהתת מודע אל המודע לפי עבודת האדם. שאלתם אותי מהי עבודת האדם? אז אמרתי, תורה, מצוות, רב וחברים. עכשיו, העולמות של הטומאה זה מדרג שלם של הרצונות השונים לקבל הנאה ותענוג לתועלת עצמית. והעולמות של הקדושה זה מדרג שלם בהפך, באהבת הזולת. האני האמיתי של האדם זה הרצון האינדיבידואלי של האדם
ליהנות מאהבה, אהבת הזולת. זה האני האמיתי שלי. גלות משמעותה שהאני של האדם נעלם. הוא לא מכיר אותו. גאולה משמעותה שהאדם יודע לבדל, לעשות בידול בין המעטפה החיצונית שלו לבין האני האמיתי שלו. האני האמיתי שלנו הוא הנשמה האלוקית שבנו אין סוף של אהבה. זה האני האמיתי שלנו. אז כלפי השאלה שלך, את אומרת הרבה אנשים הם שונאים את עצמם. ההסבר הוא, בגלל שאם האדם לא מחובר לאני האמיתי שלו, אז הוא מתנהל רק עם האני החיצוני, שהוא לא אמיתי, הוא זמני. הוא ניתן לנו כחומר לעבודה ולתרגול, אבל הוא לא האמיתי. מה זאת אומרת חומר לעבודה ולתרגול? אני אסביר לכם פשוט. כן, כן. עכשיו אני רוצה להסביר, מה פירוש שהוא ניתן לנו לעבודה ולתרגול. ההתנהלות האלוקית היא מתוחכמת מאוד, והיא מקופלת בתוך המילים ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. זאת אומרת, משל מאוד מאוד פשוט, פעם הייתי בחתונה מפוארת מאוד וישבו אורחים וקראו לבעל הבית ואמרו לו, תשמע, אתה קראת לנו לכאן, אתה רוצה לתת לנו סעודה יפה ולשמח אותנו, אז תן ישר את הבשר. אל תיתן חמוצים, בורקס, לא יודע מה. תן ישר את הבשר. אז הוא אמר להם, אני מאוד רוצה שאתם תיהנו מהבשר, ולכן אני נותן מקודם דברים חמוצים, וחריפים, ומרים, בכדי לפתוח לכם את התיאבון, שכשהבשר יגיע, ההנאה שלכם תהיה מקסימלית. הגוף הקליפתי שלנו, שהוא מביא אותנו הרבה פעמים לצורות שונות של שחיתות ורשע, הוא חומר לתרגול, בכדי שנבוא ממנו להפך הגמור. כל ערך נבנה מההפך שלו. כל ערך נבנה מההפך שלו. אנחנו לא יכולים להשכיל שום ערך, אלא רק על ידי ההופכיות שלו. אנחנו נהנים מזה שאנחנו בריאים רק אחרי מחלה. המחלה מטמיעה בתוך התודעה שלנו את המצב המייסר של החולי, ואז אנחנו לוקחים את המצב הבריא כמצב מענג. אנחנו מקבלים תענוג ואור מהבריאות. אז בגדול, בפשטות, זה אותו דבר. אז את אומרת שהבעיה היא שהרבה אנשים שונאים את עצמם. הסיבה היא
בגלל שאם אנשים לא באמת חיים את העצמיות האמיתית שלהם, כל איש וכל אישה, העצמיות האמיתית זה נשמה אלוקית טהורה. אם היינו לומדים את זה, מגלים את זה, מתרגלים את זה, יום יום בעליות ובירידות, אז היינו משיגים תענוג גדול בחיים שלנו, אור גדול בחיים שלנו, משמעות מסיבית לחיים שלנו. אבל כשהאדם, רובנו, כן, רובנו, לא חונכנו לזה בכלל. לא בעולם החרדי, לא בדתי-לאומי ולא בחילוני. לא חונכנו לזה. אז אנחנו נאחזים במה שיש. ומה שיש הוא מאוד דליל. הוא דליל. הוא לא נוגע באמת לנשמה האלוקית, שזה דבר ממש גרנדיוזי. זאת אומרת, יש בתוך כל איש ואישה את האלוקים. אלוהי כל היקום. יש בתוך כל איש ואישה. זה דבר עצום. ולא תחשבו שהוא מתחלק לחלקים. כמה אחוזים אצלך, וכמה אחוזים אצלך, נחתוך אותו לחתיכות. לא, אי אפשר לחתוך את הרוחני לחלקים. רק הגשמי מתחלק לחלקים. אבל הרוחני, שהוא לא תופס לא מקום, ולא חומר, ולא זמן, הוא לא מתחלק בשום צורה. אז לכן, האלוקים בכבודו ובעצמו נמצא בתוך כל איש ואישה בלי שום רפורמות ובלי שום חלוקות ובלי שום סינונים. זה דבר מדהים. אז אם האדם מתחבר לזה, איזה אור גדול זה. אבל אם האדם לא, אז הוא שונא את עצמו. למה? אני קוראה עם בעל הסולם לדבר על זה, בעל הסולם להזכיר את העניין של בעצם איפה של חייה עצמית, הוא הרבה מדבר על אהבה עצמית, אבל בעצם שזה מופיע מתוך חייה עצמית, פנימית, הוא מדבר על המצב של חייה עצמית? הוא מדבר בהרבה מקומות, בשפה של אמת ושקר. כשאדם לא דבוק באמת האבסולוטית, הוא לא צריך לנסוע להודו בשביל להגיע לאמת האבסולוטית. הוא צריך לנסוע לתוך עצמו. וכשהוא לא דבוק באמת שלו, אז לחיות חיי שקר זה מאוד דליל. ואז נוצרת שנאה. שנאה לעצמי, שנאה לחיים, שנאה לאחרים. בגלל שהכל הוא למעשה, הוא לא אמיתי, הוא לא משמעותי, אין פה משמעות בכלל. כן, רצית לשאול? את רצית לשאול? בבקשה. לא שומע.
בכל אדם ואדם יש את האלוקים. לא שומע. אני אגיד תכף את השאלה. רק רציתי לומר שתפיסת המציאות שלנו היא אינדיבידואלית והיא סובייקטיבית. מדוע? כי נכון שכולנו זה רצון לקבל הנאה ותענוג, אבל אנחנו רואים שאחד אוהב מוזיקה והשני אוהב טבע. כל אחד אוהב דברים אחרים ובסגנונות אחרים, כמויות ואיכויות. אותו דבר גם עם האלוקים. אותו אלוקים נמצא בכולנו, אבל הקליטה שלנו את האלוקים היא שונה, כי אנחנו בנויים אחרת. אנחנו גם קולטים אחד את השני אחרת. אז שוב, השאלה היא לגבי המצוות, שוב. התשובה היא שאנחנו צריכים לסמוך על מי שהשיג את המצוות. זאת התשובה. עוד לא גמרתי. זאת אומרת, החיים הם הימור, גמבלינג. והשאלה איפה אנחנו שמים את הכוחות שלנו. אם למשל היה לך איזה ידיד שהוא עמוק עמוק בתוך הבורסה, והוא מצלצל אלייך ומוסר לך מידע שהמניה הזאת מוכרותיים היא תרד וזאת תעלה, הוא בפנים, הוא כבר 30 שנה בפנים. יש על מי לסמוך. אנחנו מדברים כאן על האנשים הגדולים ביהדות שהגיעו לחיבור עם אור אין סוף. זאת אומרת, עם האנרגיה האינסופית של האהבה שבראה את כל היקום הזה. האנשים האלו, גברים ונשים, שהגיעו למצבים של דבקות באור אינסוף, הם באים ומוסרים לנו מידע. שאלה אם אנחנו סומכים עליהם או לא. אצל מלכי צרפת היה מין משחק של מבוכים. הם שתלו גנים לאורך המון המון קילומטרים, והגנים היו שתולים בצורת מבוכים. באמצע כל הקומפלקס הזה של המבוכים עמד ארמון. המשחק היה להגיע דרך כל המבוכים לארמון. עכשיו, אפשר לטעות שם ימים שלמים, כי זה קילומטרים על קילומטרים הדבר הזה. אבל אם מישהו הגיע לארמון, והוא עומד למעלה, והוא רואה את האנשים מסתובבים בתוך המבוכים, מלמעלה הוא יכול להדריך אותם איך ללכת. איך ללכת בשביל להגיע לאן שהוא הגיע. הם יסמכו עליו או לא? אז גם כאן זה אותו דבר. מדובר ביהדות על גברים ונשים שעשו את המסלולים הללו,
הרי כשאנחנו הולכים לקחת איזה קורס, אם זה קורס במדיטציה או במה שלא יהיה, אז בן אדם שנותן את הקורס הוא אומר כך וכך הייתי, כך וכך חוויתי, כך וכך שנים, תסמכו עליי. כל העולם הגשמי בנוי ככה. אתה הולך לעשות ניתוח, אני מנתח כבר 35 שנה. אז אותו דבר גם פה. אמונת חכמים. נכון. זאת אומרת, אנחנו, יש לנו בחירה לא לסמוך על אף אחד. גם החולה לא חייב לסמוך על המנתח ועל הרופא. לך ללמוד רפואה וזהו. המחלה תחכה לך 7 שנים עד שתגמור ללמוד. או שאתה סומך עליו וזהו. ואתה מוסר את עצמך אליו, כי אין לך ברירה, אתה צריך לסמוך. אנחנו לא צריכים להמציא את הגלגל עכשיו. כבר עשו בשבילנו עבודה, ויש כאן באנושות איזשהו פזם. מדובר על הרבה מאוד גברים ונשים שלאורך ההיסטוריה שלנו הגיעו לדבקות באור אין סוף, הגיעו לדבקות באלוקים. והם באים ואומרים לנו, אנחנו נולדנו כמוכם, ועשינו כך וכך וכך וכך, נותנים לנו הדרכות פרטניות, איך לעשות, מה לעשות, בכדי להצליח להגיע לאן שהם הגיעו. אז לכן, ההסברים, מה שהסברתי מקודם, כששאלו אותי מה הם המצוות, הסברתי. אבל איך זה עובד בדיוק? את צריך עוד ועוד שיעורים בשביל להבין מה אנחנו צריכים לתרגל בכל מצווה ומצווה, כאשר המגמה היא, אני חוזר על מה שאמרתי, כל מצווה אמורה לעורר חלק נשמתי מסוים שהוא מיוחס אליה. זה אמור לעורר בתוכנו אהבת אלוקים ואדם ספציפית שנוגעת לאותה מצווה. בכל מדרגה רוחנית יש אור וכלי. הכלי זה העצבים, החרדתיות, הדיכאון, האנורקסיות וכו' וכו', הכעסים, זה הכלים. הכלים האלו, כל מיני סוגי מחלות גוף ונפש, הם דורשים את האור האלוקי הנשמתי בשביל להחלים ולצאת מאפלה לאורה. במקום חרדתיות, ביטחון ואור גדול. במקום שנאה, אהבה. במקום אלימות, חיבוקים. בכל מדרגה יש כלי ואור, כלי ואור. כל מצווה אמורה לעורר בתוך הנשמה שלנו את הכלי ואת האור הספציפיים. זה כמו קוד, קוד. את רוצה להיכנס לתוך בניין, את צריכה את הקוד. הקוד פותח לך את הדלת. כל מצווה היא קוד מסוים. צריך ללמוד את הקוד, איך להפעיל אותו. ברוחניות יש רמות שונות של הפעלת הקוד, וכך זה מופעל ומרים. מרים אותך. יש בזה מדרגות רבות. כן, בבקשה. בבקשה. מה שאני שומע, אחד, יש לנו מעשה,
עוד פעם, סליחה. תגידו, אתם רוצים שיעור כזה גם ביום רביעי הבא? מי שרוצה שירים יד. אז ביום רביעי הבא, בשבע וחצי. רונן? זה אפשר? מה? כן. אמא, אם רוצים? אז אלו שהרימו יד, הם רוצים? אני צריך לדעת אם לבוא או לא, אני בא מירושלים. מה? כן, אבל איך כולם ידעו? כולם? מה? כולם? אני חושב שפה זה מרכזי. הבנתי. טוב. התשובה היא כן. התשובה היא שאני אגיע, ואם אי אפשר פה, אז נעשה את זה בחוץ. טוב. אז מה השאלה? בבקשה. כן. כן. רציתי לומר כך, שיש לנו בחירה איך להתנהל. בכל רגע ורגע יש לנו בחירה אם ללכת ימינה או שמאלה. ההתרוממות של הנס היא לא דבר אוטומטי. אנחנו היינו רוצים לראות את זה כאוטומט, לוחצים על כפתור והנס מתרומם. רוחנו קצרה. אבל הדברים הם מאוד מדורגים. דם, יזע ודמעות. הקדוש ברוך הוא רוצה, כפי שכתוב, אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. בורא העולם רוצה אותנו בתור ממלכה שמתנהלת באופן של אהבה מוחלטת. זה לא מספיק לו רק איזה אהבה פרטנית בתוך תא משפחתי. הוא רוצה עם שלם שמתנהל בצורה של אהבה, וזה צריך להגיע לאנושות כולה. לשם אנחנו צריכים ללכת. ועל זה מדברת חוכמת הקבלה. יש פה הרבה עבודה, והתוצאות זה אחר העבודה. יש עוד שאלות? סליחה. רציתי לומר שהיממה בנויה מערב ובוקר. כלומר, כל דבר במציאות שלנו הוא בנוי משלילי וחיובי. פלוס ומינוס. וחייבים לחבר אותם.
אם יש לך רק פלוס, בלי מינוס, אז זה לא יעבוד. אז רציתי לומר שכל דבר ניזון מההפך שלו. זה ויהי ערב ויהי בוקר. שואל נתן, כן, זהו שואל. הוא שואל, אנחנו אמרנו שהרוחניות לא מתחלקת, ובתוך כל איש ואישה יש את כללות האלוקים. אז הוא שואל, מה זה חלק אלוקה ממעל? משמע שזה כן מתחלק, ככה הוא שואל. התשובה היא שהאלוקות היא לא מתחלקת. אנחנו, כשאנחנו נמצאים בתודעה שגויה, אנחנו מחולקים מהאלוקות. אנחנו נפרדים מהשלם בזמן שאנחנו נמצאים בתודעה שגויה. אז שאנחנו אומרים שהנשמה היא חלק אלוקה ממעל, הפירוש הוא שאם הרצון לקבל לתועלת עצמית, האגואיסטיות, שולטת בנו, אז אנחנו לא מסוגלים להרגיש את האלוקים שבתוכנו. אנחנו מנותקים מהאלוקים שבתוכנו, אנחנו בעצם מנותקים מעצמנו. אז שאומרים חלק אלוקה ממעל, לא הפירוש שהאלוקים נחלק לחלקים, אלא שאנחנו נחלקים ממנו בזמן שאנחנו חיים בתודעה לא נכונה. כשאנחנו חיים בתודעה לא נכונה, ואנחנו שונאים אחד את השני, אז ממילא אנחנו לא יכולים לגלות בתוך עצמנו את האני האמיתי שלנו. זה נקרא חלק אלוקה ממעל. אנחנו מחולקים מהאלוקים. אנחנו נבדלים ממנו. ורק בזמן שנבנה בתוך עצמנו אהבת אלוקים ואדם, ולפי מה שנבנה בתוך עצמנו אהבת אלוקים ואדם, נוכל להרגיש אותו יותר ויותר, גם בכמות וגם באיכות. כן. זה בעצם, זה שאלה, אתה שואל, אתה צודק, אין לנו אמונה, נכון, זה נכון, זה מדויק. מצד הטבע, כמו שאנחנו לא מסוגלים לאהוב את הזולת אלא רק על ידי אור אלוקי, כך גם אנחנו לא מסוגלים להאמין, בגלל שהאמונה אומרת שאנחנו צריכים להתייחס במלוא הכבוד לדבר שאנחנו לא רואים, לא שומעים, לא מריחים, לא ממשישים, לא קולטים. צריכים לדעת שגם האמונה היא אור אלוקי. היא לא דבר כל כך פשוט. גם את האמונה צריך ללמוד מה משמעותה של אמונה ואיך לרכוש אותה.
זה לא דבר פשוט. אבל אתה צודק, בכללות אתה צודק לגמרי. אם היינו מאמינים בעצמנו, באלוקים שבתוכנו, היינו אחרים לגמרי. אוהבים, שמחים, בטוחים, אבל אנחנו לא באמת מאמינים. נשמתית, נכון, אתה צודק, נכון, נכון, יש עוד שאלות? כן. טוב, צריכים לסיים את השיעור. הוא אומר שהאתר נסגר, גמרנו. אמרת? כן. תורה, מצוות. תורה, מצוות. רב וחברים. כל טוב.